שלום רב. לרגל יום הולדתי הראשון כתב לי סבי הנפלא ליאון קלישר מכתב. המכתב הזה ודאי לא יועד לאותו אירוע, כן? אלא לאירועים שיהיו לאחר מכן. ובמסגרת המכתב הוא כתב לי את התרשמותו כפי שהוא רואה אותי באותו שלב, ומה ראוי היה לדעתו שיהיה בעתיד לגביי. ואת סוף המכתב הוא חתם באמרה הבאה: ומה שלא יהיה אלוני, היה גבר. ושנים רבות לא הבנתי בדיוק למה הוא התכוון, עד ששמעתי את הרצאותיו של פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שהדגיש פעם אחר פעם, כולל גם במאמר כתוב, כן, את אותו פסוק ראשון בשולחן ערוך היהודי, שמרכז את המצוות המעשיות, להבדיל ממשנה תורה של הרמב"ם, שכינס והכריע את ההתייחסות של המשנה ושל התלמוד, כולל לגבי עניינים שכבר לא היו רלוונטיים באורח מעשי, כגון קורבנות וכדומה בבית המקדש. ומכל מקום, הפסוק הראשון שהפך להיות אבן יסוד ביהדות, נאמר כך: התגבר כארי לקום בבוקר לעבודת אלוהים, או כאמרתו של פרופסור ליבוביץ', התגבר כארי לקום בבוקר לעבודת השם. ואומר פרופסור ליבוביץ' במאמר ידוע שלו בעניין הזה, שלא נאמר בשולחן ערוך התגבר כארי לקום בבוקר להבין את העולם, או להבין איך העולם נברא, מתי הוא נברא וכדומה וכדומה וכדומה, אלא לעבודת אלוהים. וכשאנחנו מתבוננים על שולחן ערוך, אנחנו רואים שהטקסט המכונן הזה ביהדות נעשה באופן שבו כותב הטקסט יוסף קארו בחן סוגיות שונות ביהדות המעשית, כן? בסוגיות שונות במצוות המעשיות של היהדות והרלוונטיות לזמנו, והכריע על פי דעת רוב שלושה חכמים בעיקר, שהם הרמב"ם, הריף והראש. אלה חכמים של ימי הביניים יותר מאוחרים, בין 1000 ל-1200, משהו בסגנון הזה, 1000 ל-1300 אחרי הספירה. וככל שהוא ראה שאין הכרעת רוב של אותם חכמים, הרי שהוא ניגש לחכמים אחרים, וביניהם הרמב"ן, הרשב"א ואחרים, והכריע על פי הדעה שנראתה לו הדעה הנכונה. ובכן, כפי שאמרתי לכם בשיחה הקודמת, נשאלת השאלה מהי עבודת אלוהים. עבודת אלוהים לפי דעת רוב חכמים, כלומר לגבי המצוות המעשיות שנגזרות מהתורה שבעל פה, היא אכן עיקר העיקרים ביהדות, ומנגד באמונה הישראלית ובדת הישראלית, כלומר ההיבט המעשי של האמונה הישראלית, הדרך הראויה היא דרך של הוכחה, של מופת, של אמת, ולא דרך של רוב, של חכמים גדולים ככל שיהיו. ואותה עבודת אלוהים היא עבודת האמת. היא כוללת את המציאות שמעבר למציאות היש, שיצרה את מציאות היש, ושכוללת את מציאות היש, היא מציאות אלוהים, היא האמת כולה. ולכן, אותה טענה של פרופסור ליבוביץ', שאותו פתגם נפלא, התגבר כארי לקום בבוקר לעבודת השם או לעבודת אלוהים, שלא מדובר כאן בלהבין את העולם, אלא לפעול על פי אותם מצוות, אותה אובייקטיפיקציה של הדת היהודית, היא אכן אחת הבעיות המרכזיות של הדת היהודית. מפני שעבודת האמת כוללת גם את הבנת העולם, כוללת גם את הבנת המוסר, כוללת גם את הבנת האמונה באורח מופתי, בדרך האמת, באורח אוניברסלי, מופתי, באורח ישראלי. ומוטיב הגבורה באמונה הישראלית נובע הישר מאותו רגע מכונן אל מול הכאוס, אל מול הבלגן, אל מול אי הסדר, אל מול החושך, אותו רגע מכונן של הכרעה תבונית, רצונית, עליונה, מופתית, כן? לפעול בדרך של אור. אותו רגע מכונן של ויאמר יהי אור ויהי אור. אותו רגע מכונן של אור. כי אותו שלב שבין 0 ל-1, או בין כל שגיאה שהיא לבין תיקון השגיאה, אך על אחת כמה וכמה,
כאשר מדובר במציאות כוללת, במציאות למשל מציאות חברתית כוללת, גם מציאות מדעית כוללת שמקובלת על הקהילה המדעית או על הקהילה הפרשנית, זה יכול להיות במשפט, זה יכול להיות בתחומים אחרים, כן? אותה הליכה מול המציאות הזו דורשת בהכרח גבורה, דורשת בהכרח להתגבר, דורשת בהכרח להתגבר כארי כדי לקום בבוקר, אבל לא רק בבוקר, אלא אולי אפילו יותר מכך בערב אל מול החשיכה, ובכל שלב ושלב משלבי היום, כפי שנאמר על ידי משה בספר דברים, כן, בקומך ובשכבך ובדרך וכדומה וכדומה וכדומה. בשנת 1947 לערך הלך רועה בדואי לחפש אחר עז שהלכה לאיבוד ונכנסה לאיזושהי מערה באזור של צפון ים המלח. והוא לא הצליח להוציא אותה משם, לא הצליח להגיע לשם, והוא זרק איזושהי אבן לתוך המערה כדי לגרום לעז לצאת החוצה, ואותה אבן פגעה באיזשהו חרס, והוא שמע את צליל החרס, וכשהוא הלך לראות מה יש שם, הוא גילה את המגילות הראשונות שהתגלו לאחר כ-2000 שנה, מגילות ים המלח, כאשר הראשונות שבהן כללו בין היתר את מגילת מלחמת בני האור בבני החושך. במסגרת אותה קבוצה, אותה כת של יחד, אותה כת שיוספוס פלביוס ראה בה את כת האיסיים, שחיו בחיי שיתוף מלאים לצורך עבודת אלוהים, אחרים רואים בהם את אותם צדוקים שירדו מגדולתם בימי היוונים, החשמונאים וכדומה, שהלכו למדבר כדי לשמר את המסורות הקדומות, את המסורות שראו בהן את מסורות האמת, ואותו אקלים מדברי שימר לנו את ספרי התנ"ך וגם ספרים חיצוניים לתנ"ך שלא התקבלו ביהדות, התקבלו בגישות אחרות, למשל בנצרות וכדומה, ובין היתר ניתן לראות באותם ספרים חיצוניים לספרים שבסופו של דבר אוגדו במסגרת התנ"ך, היבטים שונים שיכולים להסביר לנו מדוע הם לא התקבלו על ידי אלה שאיגדו את התנ"ך לספר שאנחנו מכירים אותו היום ובתוכו התורה. במגילת מלחמת בני אור בבני החושך, שמן הסתם אולי יש לה השפעות זרטוסטריות וכדומה, כן? שהרי זו מגילה שמתוארכת משהו כמו המאה השנייה או השלישית לפני הספירה, משהו בין המאה הראשונה לשלישית לפני הספירה. אנחנו רואים טענה שיבוא יום שבו תתרחש מלחמה בין בני האור, שהם בני שבט יהודה, לוי ובנימין, לבין בני החושך שכוללים את בני אדום, בני מואב, בני עמון, בני פלשת וכדומה, שהם פועלים במסגרת חיל הבליעל. אותה מלחמה תארך בין בני האור שהם מגובים על ידי המלאכים, על ידי כוחות הצדק וכדומה, אל מול בני החושך שהם נעזרים בקבוצה או חברים מבני ישראל שנקראת מרשיעי הברית, מה שנקרא, כן? ואותה מלחמה תארך בשלבים, כאשר שלב ראשון, כאשר 3 פעמים ינצחו בני האור, 3 פעמים ינצחו בני החושך, במסגרת מערכה כוללת שתארך כ-40 שנה, כמובן בהקבלה ל-40 שנות הליכת בני ישראל במדבר סיני, ובסופו של דבר המערכה תוכרע על ידי יד האל, מה שתקרא. כן, אנחנו רואים במגילה הזאת, כפי שאנחנו רואים במגילות חיצוניות אחרות, איזשהו שוני מהותי אל מול הספרים שמאגדים את התנ"ך, אולי למעט ספר דניאל, ואני אגע בזה בהמשך. כלומר, אותה התייחסות למלאכים, אותה התייחסות לכוחות שהם לא אלוהים מצד אחד, מצד שני הם לא בני אדם, מה שנקרא, שקיבלו ביטויים שונים במסגרת 3 הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות ביהדות, בנצרות ובאסלאם. ואותה התבוננות במלאכים, מה שנקרא, שבעברית מלאך הוא שליח, ויש לזה עוד משמעויות שאני לא אגע בהן כעת, משמעויות יותר עמוקות, רציונליות, מופתיות, לא מיסטיות, כן? ואותם מלאכים נתפסו על ידי היהדות במקורות שונים כאיזה שהם ישויות רוחניות שהם לא אלוהים ולא בני אדם, שהם יצירי אור, מה שנקרא, כן? שהם תאורות, ובין היתר התבוננו בהם כמלאכי השרת, מונח שלא נמצא במקרא בשום מקום,
כן, ביהדות, שהם בעיקר רפאל, גבריאל, אוריאל ומלכיאל, כן, מה שנקרא, כן, ובנצרות אנחנו רואים את גבריאל, ובאסלאם אנחנו רואים את גבריאל וכדומה, ואני אגע בזה בהמשך הדברים. ובכן, אותה התבוננות במלאכים כישויות רוחניות וכדומה, היא התבוננות שיש בה סממנים מובהקים של מיתולוגיה אלילית, הייתי אומר, של מיתולוגיה פגנית, הייתי אומר, אם אנחנו מסתכלים על הפשט של הדברים, כן? אם אנחנו מסתכלים על המלאך שאחראי על הרפואה, או המלאך שאחראי על עבודת אלוהים, או המלאך שאחראי על הגבורה ועל העוז וכדומה וכדומה וכדומה. וכשאנחנו מסתכלים במקרא, אנחנו למעשה, חוץ מספר דניאל שבו נזכר גבריאל, וגם בהקשר שאפשר לפרש אותו אחרת לגמרי, אולי אפילו הפוך, כן, אבל זה עניין אחר, אנחנו לא רואים שמות של מלאכים, זה עניין שיותר אופייני לאחר מכן בימי בית שני, וכמובן בנצרות ובאסלאם, כלומר ביהדות, בנצרות ובאסלאם, לא בדת המקורית, לא באמונה המקורית, ואנחנו רואים הופעה שנקראת מלאך אלוהים, או מלאך יהובה וכדומה, ואני אגע בזה בהמשך. אבל בשיחה הזו אני מבקש להידרש לאותו מלאך בשם גבריאל, אשר אני קורא לו הגבורה. כלומר, לא מדובר במלאך, איזושהי ישות רוחנית, אלא מדובר באידאה של מידות. יש אידאות שונות, ואני אדרש לזה בהמשך. אני מדבר כרגע על אותה נגזרת של מידה שנגזרת מאותו מעבר, מאותו מאבק, שהוא הכרעה רצונית נעלה, תבונית רצונית נעלה, של המעבר מהחושך, של המעבר מהשגיאה, מהחוסר, מהתהום, מהכאוס, אל עבר האור. ובכן, כפי שאנחנו רואים באורח רציונלי, בהכרח כשאנחנו מסתכלים על מה שראוי שיהיה, ואנחנו מתבוננים במעבר מ-0 ל-1, או בכל התבוננות על מציאות שגויה, ובקשה לתקן אותה בצורה רצונית, תבונית, מופתית, רציונלית, אנחנו רואים בהכרח הידרשות לגבורה, הידרשות לאומץ, הידרשות להליכה מול פני המציאות, הידרשות לאומץ וגבורה בהליכה אל האור. ובנצרות אנחנו רואים דגש באמת על עניין המלאך גבריאל או עניין הגבורה, כאשר המלאך גבריאל בא אל זכריהו, אביו של יוחנן המטביל, ואומר לו שאשתו אלישבע תלד בן, ולאחר מכן הוא בא אל מרים, אמו של ישוע, כן, וגם לה הוא אומר שהיא תלד בן, כמובן מרוח הקודש וכדומה, כן, וכמובן שסיפורים אלה מזכירים מאוד גם את סיפור שמשון עם מלאך יהובה שבא אל האם ההכרה וכדומה וכדומה, ושמשון הוא כמובן סיפור של גבורה, של אומץ לב. הוא כמובן מזכיר לנו גם מסורות מיתולוגיות יווניות, כגון האל זאוס, מלך האלים, שמגיע לארץ באיזושהי צורה כלשהי, איזשהו פורמט כלשהו של יונה או משהו בסגנון הזה, כן? ובא אל בנות האדם, ולאחר מכן נוצר חצי אל, אחד מהם הוא הרקולס, הגיבור, וכו' וכו' וכו'. והיבט נוסף של אותה גבורה בנצרות, הוא כמובן העמידה של ישו אל מול הסנהדרין, ושם נאמר בין היתר, וישוע החריש, ויען הכהן הגדול ויאמר לו, משביעך אני באלוהים חיים, שתאמר לנו אם אתה משיח בן אלוהים. ויאמר אליו יהושע, אתה אמרת. ואני אומר לכם, מעתה תראו את בן האדם, יושב לימין הגבורה, ובא עם ענני השמיים. ואותו ביטוי הוא כמובן לכאורה אי אמירה שהוא יושב ליד אלוהים, מפני שבמסורת של ודאי מימי בית שני, ראו בביטוי הגבורה את הביטוי לאלוהים, כן, מפי הגבורה וכדומה וכדומה וכדומה. אבל הגבורה היא לא אלוהים, אלוהים הוא כל האמת, והגבורה היא אותה מידה שדרושה כדי להתקדם בדרך האמת אל מול מציאות שהיא אינה מצויה בדרך האמת בהכרח, ולעיתים בצורה מתונה יותר, והרבה פעמים בצורה מאוד מאוד קיצונית, בכל מישורי המחשבה, במישור המדע, במישור המוסר,
ובמישור האמונה, ועל אחת כמה וכמה בעת המודרנית, שבה המדע הולך ומתקדם, והאמונה והפילוסופיה הולכות מדחי לדחי, והאמונה הישראלית באה כדי לתקן את המצב הזה ולהחזירו לאשורו. איך אומרים? לתקן את המצב הזה מעיקרו, ולהחזיר את אותם מימדים של המחשבה האנושית, אותם מימדים נעלים, לדרכם הראויה, לדרך האמת, לדרך הישראלית. וכשאנחנו מתבוננים בקוראן, באסלאם, הרי שהקוראן אומר לנו שהבשורות או הסורות, ההתגלויות של מוחמד ניתנו לו על ידי המלאך גבריאל. וכך נאמר בין היתר בפרשת הפרה, צא אמור, מי זה אויב גבריאל? הלא הוא אשר הורידו. בלבבך וברצון אלוהים, לקיים את אשר לפניו, ואורח מישרים ובשורה למאמינים. מי זה אויב אלוהים? מי זה אויב אלוהים? ומלאכיו ושליחיו, וגבריאל ומיכאל. אכן, איוב יאהב אלוהים את הכופרים. ובכן, ההתבוננות הזאת במלאכים, כן, כישויות רוחניות וכדומה, שמאפיינת הן את היהדות, הן את הנצרות והן את האסלאם, היא בעיה. היא בעיה מבחינת האמונה האוניברסלית, מבחינת האמונה המופתית. מאחר ואין שום ישויות מעבר לאלוהים, אין דבר כזה מבחינה רציונלית. אלה שרידים של אמונות אליליות, שרידים של אמונות פגניות, ואיש באמונתו יחיה בהיבט הזה, אבל הדרך היא צדיק באמונתו יחיה. ומכאן אני רוצה לגעת במספר מילים במידות שמקובלות על ידי האמונות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, וכדי להתקדם לעבר המידות האוניברסליות, הרציונליות, הראויות, על פי האמונה הישראלית, שהן נגזרת רציונלית למציאות האמת. כן, אם אנחנו מתבוננים בערך המידות הטובות בוויקיפדיה, הרי שאנחנו רואים מספר התבוננויות במקרא, מהן אותן מידות טובות. אגב, לא בתורה, אלא במקרא. התבוננות אחת היא מיוחסת לדוד המלך בספר תהילים בפרק ט"ו. ושם נאמר, הולך תמים, הוא פועל צדק ודובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו רעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ואת יראי יהובה יכבד. נשבע להרע ולא ימר, כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח. תספרו אתם בכמה מידות מדובר. מכל מקום גבורה אנחנו לא רואים פה, אם כי אפשר לומר שכל אחת ואחת מהמידות האלה דורשת גבורה, כן? זה אפשר לומר. לעומתו, הנביא ישעיהו מעמיד בתחילה את המידות על 6 מידות. בישעיהו למ"ג. הולך צדקות ודובר מישרים. מואס בבצע משקות, נוער כפיו מתמוך שוחד, אוטם אוזנו משמוע דמים, ועוצם עיניו מראות רע. ולאחר מכן הנביא מיכה מעמיד אותנו על 3 מידות. עשות משפט ואהבת חסד, והצנע לכת עם אלוהיך. ואז ישעיהו נ"ו 2 מידות. שמרו משפט ועשו צדקה. טוב, זו הפרשנות של ויקיפדיה לעניין המידות, אבל אני בכל זאת מקריא את זה. ואז הם אומרים, בא חבקוק ומעמיד אותה על מידה אחת, צדיק באמונתו יחיה, וכפי שנאמר לו, תרשום את זה על לוח ותראה עוד חזון למועד, והוא מן הסתם לא ידע באותו זמן שמרטין לותר יאמץ את האמרה שלו, וכל ההתקדמות המודרנית, האמונית וגם המדעית שקשורה לכך, וגם הקפיטליסטית שקשורה לכך, התקדמו מאותו פסוק. ובכן, כשאנחנו מתבוננים באמונה הישראלית על המידות, אנחנו מתבוננים בהן באורח רציונלי. לא מלאכים כישויות רוחניות,
אלא מידות, ואנחנו נראה גם בהמשך גם היבטים אחרים של אותה התבוננות שקרויה מלאכים, אותם שליחים כביכול, כן? אותה התבוננות של מלאכים, של שליחים שכן נזכרת במקרא, ואותה פרשנות רציונלית מופתית לאותה התבוננות שהיא שונה לחלוטין מכל מה ששמעתם עד עכשיו. ובהיבט הזה אני מבקש להידרש לשני הפילוסופים הגדולים ביותר שקמו עד היום, שני הפילוסופים היווניים, אריסטו וקודמו אפלטון. ואריסטו בא ואומר שהמידות הטובות נגזרות מדרך האמצע, מכלל הזהב. אותו טוב שהוא השאיפה לאושר, כלומר השאיפה לשלמות, ואנחנו יודעים שאדם לא יגיע לשלמות, כן? והוא מחפש את הטוב כשלעצמו, את האושר כשלעצמו, והוא רואה באושר כשלעצמו את ההתקדמות העיונית, להבדיל מהתקדמויות אחרות בתחומים שונים, או הנאות שונות, כן? הנאות גשמיות, שהוא די בז להם, או הנאות אחרות, ובמסגרת אותו כלל זהב, אותה דרך אמצע, הוא מגיע למספר מידות מרכזיות, ובהן אומץ, מתינות, תבונה וצדק. ושוב, ההגעה לאותן מידות היא הגעה רציונלית, ואני לא נדרש כרגע לביקורת כלפי אותה השקפה, כן? אבל מכל מקום אנחנו יכולים לראות שוב ושוב, גם אם זה נאמר במפורש וגם אם זה לא נאמר במפורש, את אותו מוטיף של אומץ, שהוא לא אומץ לעשות כל דבר, שזו פזיזות, ולא אומץ לא לעשות שום דבר, שזו פחדנות, אלא אומץ של מתינות, של התבוננות בדברים, ושל הליכה מול הדברים, כך טוען אריסטו. אני סבור שישנם ממדים שהאומץ נגזר בין היתר מאותה מציאות. אם מדובר בתיקון מודרג, מתון, אל מול שגיאה מתונה מודרגת, אז דרוש אומץ מסוג מסוים. ואם מדובר בתיקון מסוג הליכה מול המציאות החברתית כולה וכדומה, או מול השגיאה המדעית של כל הקהילה הפרשנית, בין אם זה במדע ובין אם זה במשפט, אז דרושה גבורה מסוג אחר לגמרי, כן? ובהקשר הזה, מן הראוי לציין את אותם דברים נפלאים של פרופסור ישעיהו ליבוביץ', שבא ואומר שאדוארד גיבון טען שההיסטוריה היא כל הפשעים וכל העוונות וכל השיגעונות של בני אדם כלפי בני אדם אחרים, ושיש להוסיף לזה עוד משהו, שהם גם כל המאבקים מולם. המאבקים מול הפשעים ומול העוונות ומול השיגעונות, או במילים אחרות מול השגיאה, כן? ומול השגיאה של המציאות החברתית, מול השגיאה בכלל. ובהקשר שלנו, לגבי אותה גבורה, לגבי אותו התגבר, למרות שהוא רואה את ההתגבר בהקשר אחר של קיום המצוות על פי ההלכה, עול תורה ומצוות וכדומה, הרי שישעיהו ליבוביץ' בא ואומר לנו שישנה גבורה מסוג מסוים, כגון הגבורה בקרב של הגיבור שנלחם במלחמה, וישנה גבורה אחרת של העני שמשיב אבדה, ובעיניו הגבורה של העני שמשיב אבדה היא גבורה הרבה יותר גדולה מזה של הגיבור במלחמה, מפני שאותו גיבור במלחמה יכול להיות בחיים האזרחיים גם פוש-אפ של סמים או סרסור של זונות וכדומה, כמיטב ביטוייו של פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. ולעומת זאת, העני שמשיב אבדה, למרות עוניו, לא יהיה פוש-אפ של סמים וסרסור של זונות וכדומה. ואכן אני חושב שאותה התבוננות באותה גבורה, אותה התבוננות שמכוונת לעבר הנגזרת הרציונלית של המעבר מהחושך אל האור, של המעבר מההיעדר, מהשגיאה, מהכאוס, מהתהום, מהתוהו ובוהו, אל אותה הכרעה רצונית תבונית, הכרת האור, של הליכה אל האור, אותה הכרעה של התמודדות, של מאבק, שהוא קודם כל מאבק של רעיון, אל מול מציאות שמצויה בחושך, שמצויה בכאוס, שמצויה בתהום. ולעומת אריסטו, הרי שאפלטון, שהוא המורה של אריסטו, כן, נדרש למידות בצורה שונה לחלוטין. הוא לא מחליט על איזשהו מושג של עושר, ואז מתחיל לנתח אותו ולהגיע ממנו לתובנות, אלא הוא טוען שישנן שתי התבוננויות שכליות, מחשבתיות תבוניות. התבוננות אחת היא התבוננות של המחשבה אל מול החושים, כן? זה המחשבה שאנחנו יכולים לראות, אנחנו מזהים את המציאות, אנחנו בוחנים את המציאות, אנחנו בודקים את המציאות, אנחנו פועלים לפי החושים וכדומה וכדומה, מסיקים מסקנות לפי מה שאנחנו רואים וכדומה, ולעומת זאת ישנה
ישנם ההיבטים של המחשבה העיונית הטהורה, הם ההיבטים של האידאות, כפי שהוא קורא לכך, כן? אלה היבטים שאינם קשורים בחושים, אלא הם קשורים בהכרה תבונית טהורה, עניין שמאוד מזכיר בהיבטים מסוימים את קאנט בביקורת התבונה הטהורה. והניתוח הפנטסטי של אפלטון מתקשר אל אותה בשורה, אל אותו שיעור קודם במסגרת משל השמש או משל המערה. אנחנו במסגרת החושים קולטים את המציאות, אבל המציאות היא לא מה שהיא באמת, היא הצל של האמת, כן? היא הצללים של האמת. אנחנו למעשה מצויים בתוך מערה חשוכה, שאולי יש בה קצת אור ואנחנו רואים צללים של האמת, אבל אנחנו לא רואים את האמת. ותפקידו של הפילוסוף הוא לחשוף את האמת, הוא לצאת מהמערה, לחשוף את האמת באמצעות אורה של השמש, ואז לחזור אל המערה ולהסביר לאלה שמצויים בחושך מהי האמת. ולפי המשל שלו, משל המערה, הם גם הורגים אותו בסופו של דבר. וכשאנחנו מתבוננים באחת מפסגות הפילוסופיה המערבית, בפרידריך ניטשה, בניטשה, אז אנחנו רואים גם את מוטיב הגבורה. אבל מוטיב הגבורה אצלו הוא אחר לגמרי, הרי מבחינתו הפורמלית, אלוהים מת, המוסר מזויף, הרי מבחינתו הפורמלית לפחות, אלוהים מת, המוסר מזויף, אותם מידות וכדומה, ביטויים לרצון לשלוט, ביטויים של חולשה וכדומה, ומבחינתו הגבורה מתבטאת ברצון של האדם למצות את עצמו מתוך הרצון לעוצמה לעבר העל אדם. ובכן, זאת גבורה מסוג אחר לגמרי. זאת גבורה של האנוכיות, זאת גבורה של הרצון לעוצמה, לעומת גבורה באמונות הסובייקטיביות, ועל אחת כמה וכמה באמונה האוניברסלית המופתית, שהיא גבורת האמונה התבונית. אותה גבורה שמאפיינת את הדתות הסובייקטיביות, כולל אותה התבוננות במלאכים שמאפיינת את כל שלוש הדתות הסובייקטיביות, ובהן ההתבוננות בגבריאל, בגבורה, בהתגבר וכדומה, כאשר באמונה הישראלית, באמונה המופתית האוניברסלית, הגבורה מתבטאת באורח רציונלי, במעבר מהחושך אל האור, במעבר מההיעדר, מהשגיאה אל התיקון, במעבר המופתי, במעבר האוניברסלי, במעבר הישראלי, שמתוכו אנחנו רואים באופן רציונלי שנגזרת גבורה. אבל הגבורה הזו היא גבורה אחרת, היא התגבר אחר. היא גבורה אמונית תבונית. לא גבורה של מלאכים, לא גבורה של מיסטיקה, ודאי לא גבורה של רצון אנוכי לעוצמה, אלא גבורה של תיקון המצוי לעבר הראוי, שכולל את המצוי לעבר האמונה התבונית, האוניברסלית, המופתית, לעבר האמונה הישראלית. ובשיעור הבא אני אדרש לחלק השני של בשורת האור, שבו מופיע לראשונה בפרשת בראשית מוטיב הטוב, כן? וירא אלוהים את האור כי טוב. תודה.